שבת שלום ומבורך. בשבוע הבא אנחנו מגיעים לימי הפורים, ימים שמלאים בשמחה ומלאים במצוות המיוחדות, מקרא מגילה, משלוח מנות, מתנות לאביונים. במצוות משלוח מנות יש הלכה שעליה נדבר היום. נחלקו הפוסקים, כיוון שהפסוק אומר במגילה, ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. במתנות לאביונים הנביא השתמש בביטוי מתנה. אבל במשלוח מנות כתוב משלוח, שזה לכאורה דבר שצריך לעשות על ידי שליח, לשלוח אותו. ובאמת הפוסקים נחלקו בדבר זה, האם צריך לשלוח מנות דווקא על ידי שליח ולא בצורה ישירה, או שאני יכול בעצמי לבוא לחברי ולתת לו את המנות במו ידיי. מצד אחד, להרבות חברות ואהבה, אם אדם נותן בעצמו, זה מרבה הרבה יותר את האהבה ואת הקשר בין אדם לחברו. ומצד שני, מהלשון משלוח משמע לכאורה שצריך לעשות על ידי שליח. וכיוון שהיום ברוך השם אנחנו זוכים לקיים את המצווה הזו בריבוי, אדם לא שולח רק שתי מנות כמו שהוא חייב, אלא מקיים משלוח מנות בכמות הרבה יותר גדולה, לכן ראוי שאדם יחשוש לשני הפירושים. חלק מהמנות הוא ייתן אותם בצורה ישירה, וחלק הוא ישלח אותם על ידי שליח. אולי רצוי שאת רוב המתנות שהוא נותן, קורב עם שלוחי המנות שהוא נותן, הוא ייתן אותם אם הוא יכול בידיו, אבל יקפיד לעשות משלוח מנות אחד לפחות על ידי שליח, כדי לצאת ידי חובה לפי אותם שיטות שסוברות שמשלוח מנות צריך לעשות דווקא על ידי שליח ולא על ידי האדם עצמו. שבת שלום ובורך ופורים שמח.